טוב, אני לא מבינה בזה כלום, אז אח שלי יבחר מה אני אעשה. הוא או הוא? תעשי טול מהתוצאה. מי זה? קפוצ'ינו עשינו. זה אני יודעת. מה? ממש. טום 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 סעור. מי זה? טום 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 לא, סעור. אם זה קפוצ'ינו עשינו את זה. בלגן קפוצ'ינו, אני יודעת, זה בלגן קפוצ'ינו. אוי, מה אתה רוצה? בלגן קפוצ'ינו. כן. פעם. בוא נראה קפוצ'ינו, אז פעם. מי זה? באמת קפוצ'ינו. בלגן קפוצ'ינו. בומברדילו קרוקודילו. כן? תזכר לי איך קוראים לו? בומברדילו קרוקודילו. בומברדילו קרוקודילו. אותו, פליז, הוא חמוד. גלובריני אופטוסיני. גלובריני אופטוסיני. פשוט נבחר אותו. הרבה. למה? כי הוא הכי חמוד. למה? אני אוהבת פריקו קמלו. אבל הוא יותר. למה? קיצר, הכל הוא. הוא הכי חמוד. לא, הוא הכי חמוד. ביי, לפני שהוא יהרוס לי את זה.